שלום לכם. היום אנחנו נעבוד עם צינורות ומחברים, ואתם יכולים לבנות מהם מה שאתם רוצים. מסככה לרכב ועד קונסטרוקציה שמחליפה עץ, כמו בפרגולה או מעקה. המחברים האלה, היתרון הגדול שלהם, שהם מחברים מהירים, מה שנקרא. דירה עם מפתח אלן סוגרים, מאוד פשוט, מאוד קל. היום אנחנו נעשה מתקן נינג'ה. יש לכם דף הרכבה פה שמראה לכם בדיוק איזה מחברים, עם המספרים שלהם, עם המידות שלהם, עם הכמויות שלהם, הכל אתם יכולים לקבל את זה מוכן כבר, לפי הגודל שאתם מזמינים. במקרה הזה אנחנו הולכים לעשות פה מתקן נינג'ה בגודל של 3 על 2 רוחב. שימו לב, 2 רוחב, הכוונה היא הבסיס שלו 2 מטר, למעלה סולם קופים הוא מטר. אנחנו מייצרים פה מתקן שהוא בטיחותי עם אלכסונים לשני הכיוונים, ואז למעלה זה מקטין את זה. לחילופין, אם אתם רוצים יותר רחב, יש 3 על 3, 3 על 4, 2 על 4, בעצם כל מידה שאתם בוחרים, וכל מידת רוחב ואורך וגובה. אתם יכולים לבחור מה שאתם רוצים, אנחנו נכין לכם את החיתוכים, תקבלו צינורות, תקבלו את המחברים. הצינורות של הקונסטרוקציה עשויים בדרך כלל מצול וחצי, אפשר לעשות את זה גם מצול ורבע. החלק העליון של הסולם קופים, עשויים מצינורות שהם עבים יותר, צינורות של עובי דופן 3.6, צינור סקדיול 40 זה נקרא, אלה צינורות שמשמשים בעיקר, תראו אותם בבניינים, במתקנים של כיבוי אש. החלק העליון, החלק החשוב, שם בחרנו לעשות את הצינורות העבים. קבלו הוראות הרכבה, קל מאוד לביצוע, כיף גדול לעשות את זה. אוקיי, אז בשלב ראשון, כל הצינורות שאנחנו הולכים לשים עליהם מחברים, אתם לוקחים ומכניסים תמיד, מסמנים את כל הצינורות 4.5 סנטימטר, עושים קו בטוש. אוקיי, אז אני יודע שיש לי שני אלכסונים שהולכים מהצינור הזה כלפי מעלה, עם המחבר הזה 173. יש לי מחבר אחד אלכסון מפה לשם, ואלכסון השני משם לפה. אז אני משחיל כרגע 173 אחד פה, מניח אותו, עוד 173 נס בארבע פינות של המוט רוחב. זה בשביל האלכסונים הקצרים. עכשיו, בצינור של החזית יש לנו פה טיים עכשיו. בואו נתחיל את הטיים האלה. שני טיים בכל צינור. בצד הזה. אחרי ששמנו, השחלנו את כל מה שאנחנו צריכים על הצינורות, אנחנו הולכים לקבע את שני הטיים האלה בשני הצדדים. כדי לקבע אותם במקום הנכון, מה שאני עושה, אני לוקח צינור אחד מהסולם קופים למעלה, שם עליו שני זוויות, כדי שייתן לי את המידה של הטיים האלה, כיוון שאני הולך לקבע אותם, כי אני הולך לשים את העמודים עליהם. אני מחזק את הברגים. אותו דבר אני עושה בצד השני, ואני מתחיל להרכיב עכשיו בפינות, עד הסימן מכניס אותו. הגענו לשלב שאנחנו מתחילים להרים גובה, אנחנו שמים את הארבעה עמודים בתוך הטיים האלה. אני רוצה לחסוך לטיפוס אחד על הסולם, אז אני רוצה לשים את המחבר שבא פה, המחבר 184, אני שם אותו כבר כשאני למטה, במקום לטפס אחר כך על הסולם ולשים אותו. במקרה הזה פה של העמודים, אנחנו לא מסמנים את 4.5 סנטימטר, נותנים לעמוד להיכנס חופשי עד הסוף, כיוון שהעומס נמצא עליו, הוא נכנס עד הסוף בפנים, ואחר כך בכל מקרה כבר שני הצינורות האלה יגיעו עד לעמוד. נעמיד את העמוד הראשון, כשבעמוד הזה אנחנו יודעים שהולך ממנו אלכסון אחד לכיוון הזה ואלכסון אחד לכיוון ההוא. זאת אומרת שכבר עכשיו אני משחיל על הצינור שני מחברים של שיהיו מוכנים, שאני צריך לפרק אחר כך עוד פעם. את העמוד הזה אני מכניס בתוך הטי. בכל מקרה, שימו לב, ילדים לא בסביבה, כדי שאם בכל מקרה שכחתם משהו להדק או לחזק, שלא יקרה איזשהו נזק. בעמוד השני יש לנו מחבר אחד של 173. בשלב הבא אנחנו הולכים להרכיב את שני העמותות אורך של הסולם קופים. במקרה הזה זה השתיים הכחולים. מה שאני מראש הולך ושם את המחברים 188 שמחזיקים את הסולם. אגב, נתחיל בזה שיש לנו מחברים לשלושת רבעי, שזה 27 מילימטר, הקוטר החיצוני של הצינור. אחר כך יש לנו צול, שזה 33 מילימטר.
אחר כך יש לנו צול ורבע, שזה 42 מילימטר, קוטר החיצוני, וצול וחצי, 48 מילימטר. ההבדל בין הצול ורבע לצול וחצי לא משמעותי, בסך הכל 6 מילימטר. אז אם מישהו רוצה להקטין, יכול להקטין לצול כבר, שזה 33, לילדים יותר נוח. אז אנחנו נעשה פה אחד דוגמה גם של 33. המחבר הזה טיפה שונה, הוא מעביר מצול וחצי לצול. אפשר להתקין אותו בצורה כזאת, אפשר להתקין אותו בצורה כזאת. אוקיי, אחרי שהשחלנו את ה-188 ואת ה-196, בקטע הזה אתם תביאו חבר שיעזור לכם. אם עד עכשיו לא היה לכם חבר, תמצאו חבר. הצינור הזה כבד, עולים על שני סולמות, מרכיבים אותו. אוקיי? אוקיי, בנקודה הזאת, ליתר ביטחון, תשימו לב שאתם מכניסים, שאתם שומעים את הקליק הזה, שהצינור הזה נוגע בצינור הזה. השלב הבא, לשים את הסולמות של הסולם קופים. מה שאני עושה עכשיו, אני כבר מראש על כולם, ליתר ביטחון, כדי שיהיה לי, אני שם את המחבר 189, אולי יום אחד אני רוצה לתלות משהו, אז אני לא צריך לפרק את הכל, אני שם עליהם כולם, כל אחד שני מחברים כאלה. הערה כללית, לפני שאתם מתחילים לעבוד, כדאי לקחת עם מפתח ולפתוח את כל האומים האלה, כדי שלא תתקעו איתם למעלה במצב שאתם פתאום צריכים על סולם להתחיל לפתוח. מה שאנחנו עושים עכשיו, תולים צד אחד. שוב, להרחיק את הילדים, הילדים שלא הסתובבו באזור הזה, ברגע הזה. משחילים ומזיזים קדימה לכיוון הצד שסגור כבר. אוקיי, מה שעשינו עכשיו, צמצמנו את כל המוטות לכיוון אחד, ואז אנחנו מרכיבים בצד השני את המוט האדום שסוגר את כל המסגרת של הסולם. אתם יכולים לחלק את זה איך שנוח לכם, היתרון במחברים האלה, שאתם יכולים לשנות את זה כל הזמן. יש חבר'ה שעושים את זה עם ברגים קבועים מלמעלה, ואז זה בעיה, הם חוסכים במחברים ושמים בורג. אז זה בעיה, זה קבוע פה, יש מחבר, אתם יכולים לפתוח את הבורג, לשים את זה איפה שבא לכם, באיזה מידה שבא לכם. הדבר האחרון שנשאר לנו זה אלכסונים. יש לנו שני אלכסונים בכל צד לממד הרוחב, ושני אלכסונים לממד האורך, כדי שכל העסק הזה יהיה יציב וחזק. אוקיי, אנחנו מתחילים עם האלכסונים העליונים, זה המידה הכי גדולה שיש בכל המתקן הזה. האלכסון הראשון, חיזקנו אותו למטה, חיזקנו למעלה, עדיין יש לנו גמישות בכל המתקן. כדי לקבע את ה-173 העליון בשביל לחזק את כל העסק הזה וליישר אותו, שמים פלס סלמות. אוקיי, ראיתם שזה נכנס פנימה, עבר את הסימן השחור. אוקיי, בעצם גמרנו להתקין אותו. מה שעושים עכשיו, לוקחים את המפתח, עושים סיבוב על כל הברגים עוד הפעם, לחזק אותם, לראות שלא שכחנו משהו, חיזוק סופי אחרון. אם אנחנו כבר בברגים נוגעים, אז מה שקורה, הכל מגולבן פה, חוץ מהברגים שהם בעייתיים קצת, הם לא מגולבנים בגלל ההברגה שעשו עליהם. אז אני מציע אחרי שגומרים את הכל, לקחת טיפה גריז, או מינימום WD-40, גריז נשאר לתקופה ארוכה יותר, למרוח פשוט על הבורג ואז הוא לא יחליד עם הזמן, זה עומד בחוץ. זה בורג קודח שנכנס בצורה כזאת בארבע פינות. אוקיי, זה אחד. שתיים, לפני שאתם מתחילים לשים ילדים למעלה או גם אתם לפני שאתם עולים, קודם כל לדאוג לרפד את הרצפה בצורה טובה עם מזרונים עבים. לא נעים ליפול ולקבל איזה כיפוף בברך או משהו. בכל מקרה, תהיו אחראים ותקחו על עצמכם את האחריות הזאת שמי שעולה למעלה, שאחרי שהוא יגמור להתאמן והכל, הוא יהיה מרוצה ושלם. מה עוד אני יכול להוסיף? שוב, זה מתקן אחד מיני רבים, גם המתקן הזה אפשר תמיד להוסיף עליו, להוריד ממנו, להזיז, לשנות. זה היתרון הגדול במחברים האלה, שהם תמיד אפשר לפתוח, לסגור ולהתקדם הלאה. יש לנו אנשים שעשו מתקנים, חבל הזמן, התחילו פה והגיעו עד השכן כבר. כן, אנשים מתלהבים והילדים מתלהבים ועושים איזה דברים נפלאים. אז שיהיה בהצלחה ותהנו ותשמרו על עצמכם. הכי חשוב לעשות הכל בזהירות. ביי.